במקום שבו אתם רואים מגדל קרשים רעוע, חוו כמה משוגעים מבצע הנדסי מורכב. לך תבנה את הפיגום הזה כשתחתיך 80 מטר בנפילה חופשית ומעליך עוד 80 מטרים של מצוק תלול. מולנו הפיגום הזה, כמה זה מורכב, מה זה מסמל? וואו, זה מורכב בצורה בלתי רגילה. זה היה, רק בשביל לבנות אותו היינו צריכים לייצב ולשמר את כל הקומה התחתונה של, של המצודה, בשביל לבנות את כל המשקל האדיר של הפיגום הזה. בנינו עם 30 טון אבן, העלינו 20 טון חומרי מליטה, וכל זה רק בשביל לייצב את הקומה התחתונה. מצוק ארבל ראה כמעט הכל, מלחמות ולא מעט דרמות. גם בימים ההם צריך היה להיות טיפוס מיוחד כדי לחיות במקום כל כך מאתגר. זה לא יישוב קלאסי, זה יישוב של מתבודדים. זה כמו איזשהו קן עיתים שנמצא על המצוק. גם היהודים שחיו באותה עת וגם הדרוזים באותה עת, כל אחד מול האויב שלו ביצר את עצמו בפסגת ההר הזאת. רגע השיא של היישוב היה כשהורדוס רדף את היהודים שהסתתרו במערות האלה. הם מתבצרים בבתים שלהם בעצם, בתוך המערות הללו. מגיע הורדוס לבמת ההר מעליהם, כ-50 מטר מעלינו, ומוריד תיבות עץ עם לוחמים, שהם נושאים כידונים, והם פשוט מתעמתים פנים מול פנים עם דרי המערות היהודים, פשוט דוקרים אותם אל מותם. סוג של מצדה. סוג של מצדה, כן. בראשית המאה הקודמת, המצודה ננטשה. המצוק האדיר שמשקיף לכנרת הפך אטרקציה למטיילים. אבל אז התברר שהמצודה שנבנתה בצלע ההר מתמוטטת ומסכנת אותם. במידה ולא נעשה שימור, המצודה הזאת פשוט תקרוס ותיסגר באופן מוחלט ולא יישאר כאן כלום. תהליך הבליה הוא קיים כל הזמן, הוא כל הזמן מתקיים, ואם לא נעשה שימור פשוט לא תישאר ההיסטוריה הזאת בעצם לספר לדורות הבאים, לא יהיה לנו מה להראות. אוקיי, צריך לשמר. עכשיו לך תעלה את הציוד הכבד עד למעלה. גם אני רק עם הרחפן ביד סיימתי את העלייה בלי אוויר. המורכבות הגדולה ביותר היא הלוגיסטיקה, אנחנו נמצאים בתוך מצוק ארבל, ממש במרכז המצוק, והגעה לכאן היא בסופו של דבר ברגל. כשאתה עושה את כל זה אתה מרגיש כאילו שאתה חי בעבר? לגמרי, אני חי בעבר עם טכנולוגיית הבנייה העתיקה, אבל גם עם יתרונות מודרניים ואמצעים מודרניים שמאפשרים לנו לעשות את זה לא בשנות דור, אלא במספר חודשים או שנים. תהליך שימור ארוך שמארך כבר הרבה מאוד שנים בהרבה מאוד סבבים, וכל פעם צריך להביא עוד ועוד ציוד. אין שום דרך אחרת, ניסינו דרכים שונות ולא הצלחנו להגיע בדרך אחרת, לא על ידי מסוק כי המימד הוא מסוכן מדי, לא על ידי כלים מכניים, פשוט לסחוב את הציוד על הגב ברגל. היה כאן לאורך כל תקופות השימור, עשינו כאן מבצעים של גיוס של מתנדבים, עשרות טונות של עץ להעלות לכאן שהבאנו בעזרת עובדים של רשות הטבע והגנים שהתנדבו לעבוד איתנו יומיים מרוכזים של להעלות הציוד. היו חיילים שעזרו לנו, כל פעם חיפשנו קבוצות של תמיכה וסחבנו על עצמנו גם. בתום תהליך שימור של שנים ארוכות, הרבה זהה ורגעי פחד בין שמיים לארץ, תיפתח בקרוב המצודה למטיילים עם מסר חברתי. עבודות השימור מתכתבות מבחינתנו עם החיזוק של החלש בחברה. כשם שאנחנו היום מטפלים בזקנים, בהורינו וסבינו, כך אנחנו מתייחסים גם לאבן. אבן מגלמת בתוכה את המילה אב ובן בעברית. יש כאן רצף דורות, ומן הראוי לשמר את הרצף הזה למען הדורות הבאים.